קיצור שולחן ערוך, קכ"ט, סעיף כ. כשיוצאים מבית הכנסת, מי שיוצא מבית הכנסת, יש ללכת בשובה ונחת. לא לברוח חלילה, כאילו זה עול, אבל מתפללים עד מאוחר. ולאחר יש אדם שרוצה ללכת כמו מוקדם, לנוח קצת, לא, לצאת בשובה ונחת. לא כי אדם בורח מקום ספר, אבל גם שמח וטוב לב. למה? בביטחון, כי שמע השם בקול תפילתנו, תפילתנו ברחמים. חז"ל אומרים שכל שנה ושנה, ראש השנה, יש התמודדות היסטורית. שרי אומות העולם באים ושרים את הקדוש ברוך הוא, מדוע בחרת בעם ישראל להיות עם הנבחר שלך? וזה מה שאנחנו רואים למטה, שכל שנה ושנה יש לנו ימים חדשים. תמיד שואלים את השאלה הזאת, מדוע עם ישראל? אנחנו רואים את כל העולם שהוא אויב שלנו, כמעט כל העולם, תמיד. למה? זה שרי מעלה שואלים את זה, הקדוש ברוך הוא עושה לנו נס. אוכלים ושותים כיד השם הטובה, כתוב שאמר להם בספר נחמיה, יכלו משמנים, שתו מרתקים, כי קדוש היום לרחיכם. בכל מקום ייזהר שלא לכל אכילה גסה, ותראה יראת השם על פניו. וזה מה שקראנו את המאירי בסימנים שקראנו. למה עושים סימנים? אומר המאירי, הסימנים האלה באו לומר שגם בזמן האוכל תזכור שצריך לעשות תשובה, ולא תשכח את עצמך בזמן האוכל, שאוכל משכיח את האדם עוסק בענייני החומר, שבראש השנה לא יהיה שקוע בענייני החומר. וכל מקום יזהר שלו לכל אכילה גסה, ותהיה יראת השם על פניו, ויש לימוד תורה על השולחן. ואנחנו אמרנו, לפי המאירי, ראוי שגם הסימנים יאכלו לא רק בליל ראש השנה, אלא גם בכל הסעודות. כיוון שהוא אומר למה בחרו במינים האלה? כי המינים האלה מזכירים לנו את חובת התשובה כל הזמן. אז לכן, לפי הדת המאירי, ואנחנו כדאי שנעשה ככה, ככה אני סבור, שכדאי ללכת בשיטת המאירי ובכל הארוחות לכל מהמינים האלה. לא צריכים אולי את כל המינים, אבל חלק מן המינים שיזכירו לנו, כמו שיודעים אותו על השולחן, וגם זה אמרנו שילמדו את פרקי ראש השנה, משניות. יש ארבעה פרקים יש לסרט ראש השנה, וכל סעודה פרק אחד. לאחר ברכת המזון אין לישון, אלא הולכים לבית הכנסת ואומרים תהילים בציבור עד תפילת המנחה, ואף מי שראשו כבד עליו יכול לישון מעט קודם שהוא הולך לבית הכנסת. זאת אומרת, אין לישון, אבל אחרי חצות, במיוחד אלה שקמים בסיקים, קמים מוקדם, אריזה היה ישן אחרי חצות, במיוחד ביום שני יותר קל. יום ראשון כתוב, מי שיושן לראש השנה, אז המזל שלו ישן כל השנה, לכן נזהרים רק לישון. אין לישון. הוא מתכוון פה לישון, הכוונה מי שרוצה לישון בשביל העונג של השינה, או אין לו הכריח גמור לישון. מי שסחוט ועייף, מותר לו לישון קצת אחרי חצות. עכשיו ככה, אם אדם, כיוון שיש ברכת המזון של חג, השאלה פה, מה הדין? אם אדם שכח יעלה ויבואו בראש השנה, תמיד יש חיוב לאכול סעודת פעם בחג ובשבת. אז אם אדם שכח להגיד רצה או יעלה ויבוא, חייב לחזור. מה הדין בראש השנה? בראש השנה זו שאלה מאוד מעניינת. למה? כי יש שיטת הגאונים שסוברת שבראש השנה ראוי לצום. זאת אומרת שלא חייבים לאכול. אף על פי שבספר נחמיה כתוב, יאכלו משמנים, שתו מרים, ואל תעצרו. אז עכשיו ככה, אנחנו ננסה לראות כאן מה שיש כאן לקט בעניין הזה לגבי יעלה ויבוא אם אדם שכח. כתב המגן אברהם, שאם אדם שכח בראש השנה יעלה ויבוא, לא צריך לחזור. למה? כי הרי יש שיטת הגאונים שמתענים בראש השנה. אבל, רוצה להגיד את זה ככה, כל זה ביום, כי אז הוא יכול להתענות. אבל בלילה זה הרי לליון טוב, ולליון טוב הוא גם חייב לאכול סעודה. אבל בלילה יהיה חייב לחזור. ראש השנה אחד מדלת פרקים שקופים את הטבח שישחוט כי זוכלים. אז אם כך, צריך להבין, אם אנחנו אומרים כשיטת הגאונים, למה שוחטים את הטבח לשחוט, הרי צמים לפי הגאונים. אז הוא מסביר, מכאן ראיה שבלילה השנה, ראש השנה חייב לאכול כמו כל יום טוב. לכן אלה בשוט פני מבינה. מקבל רבא כתב
שזה לא נכון. כיוון שאנחנו הרי לא פוסקים כגאונים, ואנחנו סוברים שאם אדם אוכל, אז אומר ככה, רעיון יפה, הדירה בו, אומר ככה. אם הוא צם, נכון, אבל אם הוא לא צם, הוא פוסק כמה פוסקים שצריך לאכול סעודת יום טוב, אז סעודת יום טוב מחייבת אותו אכילת פת, אז ממילא הוא חייב באכילת פת, אז זה נקרא שהוא חייב בדיקת המזון, שיהיה לו בדיקת המזון בראש השנה, ולכן אם שכח יעלה ויבוא, צריך להגיד עוד הפעם את בדיקת המזון. סעיף כ"א, לאחר תפילת המנחה הולכים אל הנהר. למה אל הנהר? היום שירושלים אין לנו נהר, יש לנו רק מעיינות, יש כאלה שהולכים למעיינות, יש בליפתא מעיין, ויש בעיר העתיקה למטה שם בשילוח, מעין השילוח, יש כאלה שהולכים למעיינות. נהר אין לנו, הולכים למעיינות. נהר זה סמל יותר ברור. מה זה נהר? נהר זה מסמל, אומר המהר"ל תמיד, עיכוב. כמו שכתוב במדרש, יכול להיות שהכוונה שבמדרש, הכוונה באמת נהר בלשון סמלי ולאו דווקא מים של נהר. כתוב במדרש ככה, כשהלך אברהם אבינו מיצחק לבנו לקדם, עשה השטן את עצמו כמו נהר לעקבו. אם זה כפשוטו, אז היה נס גדול, כי בירושלים אין נהרות שיצאו, אז היה משהו פנטסטי. אם כמו המהר"ל, זה יותר פשוט. המהר"ל מסביר תמיד נהר זה עיכוב, זה סמל, כמו שנהר בדרך לא נותן לך לעבור. אז ככה יש כל מיני מעצורים שאנחנו קוראים להם נהר, אבל הכוונה זה רק משל לנהר, אבל זה לא נהר בעצמו, אלא זה משל לנהר. תזכור זכות העקידה, הכוונה שאנחנו אומרים, שום מעצור לא יעכב אותנו בידינו ללכת להיות עבדי השם, אפילו במציאות נפש. לכן הולכים לנהר, אבל פה בירושלים שאין נהר, בכל זאת הולכים למקום של מים, זו סיבה אחרת, בגלל שאנחנו אומרים בתשתית בצדות ים כל חטאותם, אז אנחנו מחפשים מעיין, או לפחות הולכים ליד המקוואות, או שבורות המים, נגיד בירושלים, זה לא פשוט. יש מקום לומר, כמו שיש חסידים מסוימים שעושים את זה לא בראש השנה, נוסעים לים, אז עוד פעם זה לא לגמרי נכון, יותר טוב שיסעו לירדן, שם זה נהר. הולכים לים, כמו שכתוב, ותשלים במצודות ים כל אחת אותה, ושם אומרים את זה. הולכים את זה ביום החמישי, שאומרים על זה שם השם, סליחות של השם השם נשאתי בתשובה, הם הולכים לנהר ולים. כן. אבל אנחנו בירושלים הולכים פה לבורות. אינני מבין את הסיבה האמיתית לזה, זה רק בגלל דבר אחד שאנחנו רואים לתשליך במצודות ים, מים. היום עושים אפילו כל מיני דברים מלאכותיים, לוקחים בריכה מלאכותית, שמים אפילו דגים שמה, דגים קטנים, ליד בית הכנסת, ראיתי דבר כזה שעושים. כל הדברים הללו אינם ברורים מספיק, ולכן יש כאלה שלא מוצאים טעם ללכת למקווה, או זה, אומרים את התשליך בים, בבית. יש כאלה שאומרים את התשליך בבית בגלל אותם הסיבות ששארנו כאן. מה זה העניין הזה של המים, שאין לנו נער, מי שלמה נער, אני מבין. אלה שבתל אביב הולכים, אם הולכים לירקון זה גם מובן, אם הולכים לים התיכון זה לא כל כך מובן, רק בגלל הפסוק. אז בואו נראה כאן עוד כמה דברים. מה שהוא אומר כאן עוד סיבות. זו סיבה ראשונית שאמרנו בגלל להזכיר את הניסיון של הקדש, שאנחנו לא מתחשבים במעצורים, אנחנו רוצים לעשות את רצון השם איך שלא יהיה. עכשיו קרה. אברהם אבינו עליו השלום עד צווארו, ואמר הושענא אלוקים כי באו מים עד נפש, ועוד יש טעם. ממליכים היום את הקדוש ברוך הוא עלינו, דרך הוא למשוך את המלכים אצל הנהר. לאו דווקא אצל הנהר, גם אצל המעיין, כי הורידו את שלמה להמליך אותו במעיין השילוח. כי זה רמש שתימשך מלכותו. טוב שיהיה מחוץ לעיר, ויש בו דגים, וזה שאנו משולים כדגים חיים שנחזים במצודה, כך אנו נחזים במצודת המוות והדין, מתוך כך נראה יותר בתשובה אותם. אם יש דגים, סימן שלא ישלוט בנו אין הרע כמו בדגים ונפרי ונמרי כדגים. לכן ראיתי ששם מישהו ליד הבית הכנסת שלו קרא עם מים ותשליך עם דגים קטנים.
בגלל הטעמים האלה של דגים. ויש אומרים הטעם כי לדגים אין גבינים, אין אף הפעים שמפסות עיניים תמיד פתוחות, כדי לזכור שהעיניים של הקדוש ברוך הוא משגיחות עלינו תמיד. אם אין שם נער שיש בדגים, הולכים לנער אחר או לבאר, גם לבאר הולכים. ואומרים הפסוקים מכל כמוך, כבדו בסדורים, סדר תשליך, ומנערים שולי הבגדים ולרמז בעל מה שייתן לב להשליך את החטאים, ולחפש, לחפור דרכיו מהיום והלאה שהוא גדל בבנים וניקים מכל חיים. במחל ראש השנה ביום ראשון של השנה בשבת, לא הולכים לסידורים בחוץ, זה חוץ לעירוב, הולכים ביום השני. אני רוצה רק פה משהו אחד להשלים, לתשליך. אנחנו הולכים לתשליך. בטבע, באותו זמן, יש שלכת. יש שלכת. הטבע. בחוץ לארץ השלכת היא חזקה מאוד, היא מאוד בולטת. מי שהיה בחוץ לארץ בזמן הסתיו, שם הרצפה מלאה עלים, וזה ממש משהו מרגש את הלב. אפילו המשוערים היו, שמעתי שיש משוערים בחוץ לארץ, שהיו משוערים שירים על ה... אנחנו עכשיו רגילים לשמוע שירים על האביב, שם שרו שירים על הסתיו גם כן. פעם הלכתי לתשליך, הייתי במקום מחוץ לעיר, פלת ראש השנה באיזו עיר אחרת, הלכנו שם לתשליך, ועלי שלכת נפלו עליי, ואז, וזה חיבר אותי מאוד לעניין הזה של שלכת לתשליך. התבוננתי בדברי הרבשים של רפאי אדיר, שהוא דיבר את זה מנבל ט"ו בשבט, מסביר למה השם ברא שלכת בטבע. אני ידעתי ששלכת בטבע זה בגלל השלג, חוץ לארץ שיש שלג. אם העלים היו נשארים, אז השלג היה מצבר בכמויות והיה שובר את העץ. הוא הסביר עוד הסבר, אבל לא ידעתי את ההסבר הזה. אומר ככה, במשך הקיץ נדבקים לעלים כל מיני מחלות. ואם העלים הנגועים היו נשארים, זה היה חודר לעץ, היה מקלקל את זה. לכן הקדוש ברוך הוא סידר שהעלים נופלים, הגשם שוטף את העץ, השלג גם שובר את הענפים החלשים והחולים. באביב הכל מתחדש. הבנתי, הטבע זורק את הפגומים שלו, וזה רמז לנו שאנחנו צריכים לסגור את זה במשך שנה. חלילה נדבקים בנו מידות רעות, אולי מעשים שליליים, אולי אפילו חטאים. אז השלכת של הטבע מלמדת אותנו לזרוק גם את הפגומים שלנו. בטבע יש שלכת ואנחנו צריכים לעשות תשליך. בטבע זה אינסטינקט, זה טבע. אנחנו צריכים ללמוד מן הטבע וללמוד לזרוק את הדברים השליליים שנדבקו בנו. זה השלכת, זה מה שתשליך. עכשיו, אני רוצה להוסיף פה את מה שכתוב פה בעניין הזה של הנושא של התשליך. מה אומרים? מה זה התשליך? בדורות האחרונים נתפשט המנהג ללך ביום י"ג מידות. הוא מביא שלא בראש השנה, וזה ראיתי זה אצל החסידים. מנהגים של חסידים שבאמת לא רואים את זה בראש השנה, לא כל החסידים, ראיתי גם חסידיות שאומרים את זה בראש השנה כמו כל הציבור. אבל יש קבוצות חסידיות, כמו שהוא מביא כאן, שהולכים יום של י"ג מידות, ובדרך כלל ביום חמישי שעשו את ימי תשובה, שאחד בשבוע, אז אומרים את הסליחות האלה. או אפילו בשאר עשרת ימי תשובה. בשאר יששכר רוצה להביא ראייה שזה גם ביום חול הולכים לתשליך. מאיפה הוא מביא ראייה? רב שמואל ויטל, הבן של רב חיים ויטל, מספר כך. אמר שמואל, זכורני, ביום ראש השנה אחד היה מורי אבא, רב חיים ויטל, דורש על המים ביום תשליך. וראינו צפרדע אחד בא בנהר כנגדו, התחלנו להשליך עליה, אבנים להשליכה. ומכל צפצוף הצפרדע פתח עיניו שהיו סגורות וגר בנו, שזאת הייתה נשמה אחת באה לשמוע תורה. ומעתה, אם היה ביום טוב של ראש השנה, לא יודע איך הוא אומר את זה, כתוב מפורש ביום ראש השנה אחד, אני לא יודע איך הוא מסית את הדברים. אני חושב שהם היו ילדים קטנים, וזרקו אבנים, זוכר.
ילדים קטנים היו, אומרים, זה היה ביום ראש השנה, למה לא גרם מפני תיתו לבנים של מוקצה? וגם על ידי השלכת הבנים היה בנקל להורגה, ויבוא על יסוד עתירת השמה של יסוד הוריתא. אבל זה אני חושב שזה אפשר לדחות בהחלט בגלל הלשון שכתוב ביום ראש השנה אחד. אני רוצה להגיד מה שכתוב ראש השנה, זה לא דווקא יום של ראש השנה, אלא אחד מעשר סביבי תשובה, ראש השנה הכוונה תחילת השנה. אני חשבתי שהכוונה שבתור יד קטן, שידע את ההלכות, זה רק על הבנים, כי אדם מבוגר משמע איזו כוונים על הדעת צעודיה. אני חשבתי שאני צודק, שאין מזה שום ראייה, וכמה דברים שהיו ילדים קטנים, כי מה פתאום איזו כוונים? יש צער בעלי חיים. אדם מבוגר שאיזו כוונים על צעודיה, לא יודע, זה רק נראה לי שהם היו ילדים קטנים. מה הייתה וכתוב ביום התשליך. אני רוצה להגיד שראש השנה זה לא כך, כתוב. חב ב' לאחר שחוזרים בבית הכנסת עדיין לא הגיע זמן ערבית, ייזהר מחברת מרעים, לא לשבת ליד אנשים שמדברים של ארוך עשו שלום מדברים בטלים, אך יסב בתורה וכילים ובספר בשר וקדוש של דברים. לכן כתוב שאסור לישון על זכותו וישב בטל כי ישן דמי. מי שישן, כתוב בירושלמי, שמזלו ישן כל השנה, זה אומר אם אדם יושב בטל זה גם כן ישן, זאת אומרת מה זה ישן? לא מתעסק בתשובה ולא מתעסק בתוספת מעלות ומצוות. עכשיו, פג ג' שני ימים טובים של ראש השנה, יום אחד ארוכים חשובים. וקדושה אחת הם. ולכן נחלקו הפסקינים לברר בלשינו בקידוש או בזכר של מי שמראה שחיינו בזכת הרות. החל בתחיית יום שני, שתהיינו או לא, יש אומרים. כיוון שזה קדושה אחת, אז כיום אחד, בירכנו שתהיינו ביום הראשון, אין ספק לרצות בשני. על כן נוהגים, שבקידוש לשני, אם נכון ברשותם תהיה חדש, תהיה בריכה שתהיינו שבקידוש זה אבל התחיל. או שעובד בגד חדש. ואם אין לו, אין לו מעכב, כי אנחנו פוסקים שעיקר ההלכה היא שצריך להגיד שתהיינו גם ביום השני. ענות לנו. אומר שחיינו בקידוש כאן, תוסעים העיקר כפסקים שאומרים שצריך לברך שחיינו. כן אישה בדלקת נרות, לילה שני, בסוגיים כאן כתוב, מנהגת לברך שחיינו. כי בזה גם כן יש הרבה אירועים ואנחנו משתדלים לא לעשות ככה, לא לברך שחיינו בדלקת הנרות, אלא בקידוש, כי מי שברך את שחיינו בדלקת נרות, אחר כך כשעושים קידוש והיא אומרת אמן זה הפסק, זה לא טוב. לכן אנחנו, וגם יש עניין יותר מעלה להגיד שחיינו על הכוס, זה יותר טוב שתצא בקידוש עם השחיינו, ולא תדליק את הנרות עם שחיינו, אלא תשאיר את זה לקידוש. עכשיו ככה, אישה שנהגת לברך נרות, מה לעשות? בכל פנים אפשר תלבש בגד חדש, או תניח פרי חדש אף על פי שלא תאכל את זה, כי זה לפני קידוש. כי הבריקה ברכה זה על הראייה. תבורך על הפרי החדש ששמה, וגם על זה, אם אין לה אינו מכיר, וכן התוקע ביום שני, אם אפשר, יש לנו דגל חדש. במיוחד אם הוא שם בשבת, לא צריך לכל זה, כי עדיין לא ברוך השחיין על השפר. טוב, אז גמרנו פה, בקיצור שולחן ערוך, לכל ראש השנה. עכשיו אנחנו צריכים להתחיל 10 ימי תשובה. אנחנו, בעזרת השם, עכשיו מתחילים קצת, כמה שנספיק, 10 ימי תשובה. כתוב, דרשו השם בהימצאו, קריאו ביתו קרוב, ולעשות ימי תשובה. אבל עוד לפני כן, אני רוצה רק עוד הלכה אחת לגמור פה, מה שהיום זה לא שייך לנו כמעט. זה לא שייך. פעם לא היה קרח. לא היה קרח. פריג'דר, ודאי לא היה, זה דבר חשמלי. אני מדבר גם לא היה קרח מלאכותי. אני זוכר בירושלים לא היה לנו קרח, אבל בילדותי עוד לא היה קרח בירושלים. היה דבר חדש מאוד, קרח, מקרר עוד לא היה. רק כשכבר הגיע קרח, היינו לוקחים את הקרח, שמים אותו בתוך קערה גדולה, ועד זה שמים את האוכל ומכסים את זה בשק. זה היה המקרר שלנו. אז מה היו עושים? כמו השנה שיש שבת, ביונטו ביחד, 3 ימים, האוכל מתקלקל. היו שוחטים ביונטו, היו הולכים ביונטו בשבת. מה עושים ביונטו ששוחטים? זה בעיה קצת. למה? פה זו שאלה, הוא אומר, המנהג היה לא לשחוט ביונטו, למה שכולנו תלויים בדין ומבקשים רחמים, ולכן אין לעשות אכזריות בשחיטה.
השאלה אם זה אכזרי או בשחיטה שלנו, אנחנו מקפידים מאוד שהשחיטה תהיה בלי פגם בסכין, כי אז הסימן שבהמה לא מרגישה כלום, זה מנתק אותה מהמוח, את הלב, את החמצן, אז מה לא מרגיש כלום. בכל זאת, הביא ראייה מהגמרא, מה הגמרא כתוב שהיה עגל אחד שהביא אותו לשחיטה, אז הייתה איזה נשמה, כי העגל עצמו לא ידע שהולכים לשחוט אותו. הרביע את ראשו תחת כנפי כסותה של רבי ובכי. אמר לו, רבי, לכך נוצא אותה, תלך, זה התפקיד שלך. אמרו ברקיע, רואה ולא כמרחם מת על היסודים. הוא אמר לו את זה ביד אישות, אז זה כאילו לא מרחם עליו. זאת אומרת, עכשיו, מה עושים עם חל ראש השנה ביומי ואב? על זה אין את המילה, כי אחרת יחיכלו. הרי סודת שבת מצווה, אם לא ישחטו, לא יוכלו לאכול בשר. ישות דברי שאול ויוסף דעת, כתוב בנגוב נגעו לשחוט ביום טוב שני של ראש השנה, ליצור בשנה. עוד לא ביום הראשון, אלא לעשות ביום השני. ומי שמסתכל במרשה, אז אין בכלל ראייה משם מהסיפור, בגלל ששם היה נשמה שרבי שידע מסיבות ביומו, היא צועקת עליו, רואה ביושיע. לכן אין נראה כאכזריות. במדינת פולין, בעירות ששו רבותינו, פוסקים לא נמצא מנה כזה שלוש לדור של שנה, בפרט כמו השנה שלך בערב, היום שיש פעילה. המנהג הזה לא קיים, כי אף פעם לא תראה, לפחות בארץ ישראל, אני לא ראיתי היום, מאז שיש פיג'נרים בעולם, אין שחיטות ביום טוב. תבוא לשוחט ולא שחיטות ביום טוב. לא שוחטות. גם היום לא הולכים הביתה לשוחט. היום ברוך השם אנחנו מקבלים את הכל כבר ארוז, מוכן, מוכשר. והרבה פעמים כבר מוקפא, על כל פנים, היום אנחנו אולי נקבל את המנהג הזה גם בגלל סיבה כפולה, זאת אומרת, בגלל ראש השנה, שזה יהיה, יש מי שטוען שלא שבתים בראש השנה, כי זה לא מראה על רחמים. אף על פי שיש תוכים את כל הטענה הזאת, אבל אפשר לצרף את זה. וחוץ מזה, בגלל שהיום אנחנו לא שבתים ביום טוב כבר. יש לנו את האפשרות, הכל הכי מהר ביום טוב. במיוחד גם לראש השנה שצריכים להיות עסוקים בתפילה ובתשובה. אז בוודאי לא ראוי לשפוט. אז מילא ההלכה הזאת לא שייכת לנו, אבל כדאי לזכור את הנקודה הזאת שעניין של רחמים בראש השנה זה עניין נוסף. יש בזה עניין מיוחד יותר להתנהג ברחמנות. וזה אני למדתי לנושא, אף על פי שמבחינה התחתית הדברים האלה לא אקטואליים כאילו להיום, במציאות. לא ניפגש עם הדבר הזה, אבל מכאן יש ללמוד דבר חשוב, שמזה שהפוסקים אמרו, יש ככה ילד בוכה או משהו כזה, יש יותר מרחם. להשתמש במידת הרחמים יותר, כמו שכתוב, נתן לך רחמים, שאם עליו משתמש, הרום חזר כל הרחם על המריאות, הרחם על המן השמיים. אז יש עניין ללמוד, כמו שכבר דיברנו כמה פעמים, ללמוד את ספר, תומנות רואה ששם דברו על מידות הרחמים של הקדוש ברוך הוא ולאמץ אותם ולעשות אותם. אז גם מראש השנה ולא, לכאורה לפי זה לא רק ראש השנה, זה עד אחרי יום כיפור. לנהוג ביותר ברחמים. אם רואים ילד זורק אבן על חתול, אז בוודאי שאנחנו צריכים למחות בידו. ומי עוזרים? השאלה אם בסרט ימי תשובה, למשל להשמיד עכברים, אנחנו רואים שהגמרא אומרת שמה ששפחתו של רבי רצתה שלא לטאטא את הילדים של עבודה, רבי אמר לו רחמו וכל מסך, יכול להיות שהרעיון הזה מכאן לכך, שנוסעתי בתשובה, נשתדל יותר ברחמים. כמו שכתוב שנוסעים, לא מטילים חרם, משתמשים יותר במידת הרחמים, אז אולי גם על בעלי החיים. צריך לחשוב על זה אם אנחנו נלחמים נגד מזיקים שלא מפריעים יותר מדי. אפשר לקחות את זה לאחר סדר משובה, אולי כדאי לעשות את זה. בתוך ההלכה הזאת כאן, נלמד הלכה חדשה, שבימי התשובה נדחה באמת דברים כאלה שנגיד, של הדברת הבית נגד נבלים או נגד כל מיני חלקים, השאלה אם כדאי לקחות את זה לאחר. הסרט עם התשובה, אני משאיר את זה פתוח, אבל זה חומר למחשבה, מתוך מה שלמדנו פה, יש מקום לשאלה הזאת, ואני לא יודע להחליט אותה, אנחנו צריכים לחשוב אם לקחת את זה ולהעתיק את זה גם לדברים, להדברה, שזה לא כדאי בסרט עם התשובה,
אם ההדברה לא הכרחית, לדחות את זה לאחרי עשרת ימי תשובה. עשרת ימי תשובה, אנחנו רק נזכיר מילה אחת, הושוע השם בהימצאו, ראו ביותו קרוב, אתה הקדוש ברוך הוא קרוב יותר, עשרת ימי תשובה. אנחנו יודעים ככה, על כל מצווה מסייעים בידו של האדם, על תשובה כתוב עוד יותר, שהקדוש ברוך הוא מעל השם לטובתך, יעזור בתשובה. אלול עוד יותר, אני לדודי שיש יד לשמיים, עוד יותר, אני לדודי. עוד יותר בעשרת ימי תשובה שכבר הקדוש ברוך הוא, ואלול עוד יותר. ואלול, אלול יש עניין של אני לדודי, כשאני מתחיל על זה שעשרת ימי תשובה, בעשרת ימי תשובה כבר הקדוש ברוך הוא נמצא קודם. ואחר כך, כמו ששם יום הכיפורים עוד יותר, שם יום הכיפור אפילו, יש דברים שהאדם לא עשה תשובה, עצם הדבר שכולם עושים תשובה, זה כבר משפיע עליו.